איזה גזיות יא מפגר. מה יש שם קו מבינים בסטפק, בוא חרם. הבאתי אותה. וואלה, יפה. אוקיי, סבבה. מתן, תן את הסטפ דאון. דודו, אני אפתח קו. סלמת. סגרת אותה? וואו. למה להרוס? תגיד להם שם, אני אשמע בלהוא. עמק, אחי! עוד גד! וואי. יואו, תשמע, זהו, אחי, אתה יכול ללכת הבית. חכה רגע, אני נותן אותה. רגע, אחת קודמת, ראיתי אותך. כן, אני גם ראיתי. ראיתי אותך מנשק את החול. זהו, אני חופר את האופנוע, זהו. האווירה פה, אחושרמוטה. הייתי צריך לחזק עוד. אחי, אפילו נגיעה של גז באוויר נראה לי הייתה מקדמת אותך מספיק, ברמה כזאת. היה פיקס, אחי. כן. עברת סופה, עברת אותה מעל. כן. מה זה מעל, אחי? פעמיים. גם את הסופה, גם את הפג'רו, אחי. הנה, עכשיו פה ספק. יואו, איזה גז. ראית איזה ניקוי? כן. בול! אחי, אפילו הרגשתי את האופנוע אוכל כזאת, באמא שלי. מושלם. כן. מה אומרת? פרפקט.